קומה שנייה של ג'והרה, מוזיאון בתוך ג'והרה. היהודית, מה שאנחנו רואים כאן בחום זה המדינה הערבית, ואנחנו רואים שגם המדינה הערבית מפוצלת למעשה לשני חלקים, אזור של הגליל ואזור של של יהודה ושומרון, אני אחר כך אעביר לכם תרצו, יהודה ושומרון, והמדינה היהודית גם היא מפוצלת פה באזור של מישור החוף והאזור של אצבע הגליל, כאשר המדינה הערבית מחוברת פה בצ'ופצ'יק, המדינה היהודית מחוברת בצ'ופצ'יק. אני לא חושב שאפילו הם סגרו בדיוק מי ישלוט על הצ'ופצ'יק, אבל זה ברור שזו מציאות שממש לא אפשרית במציאות הארץ ישראלית של אז. ומה שעוד יותר משמעותי לצורך הנושא שלנו, יש מובלעת יהודית בתוך המדינה הערבית, נהריה היא בעצם עיר יהודית שנופלת בתוך המדינה הערבית, אנשי נהריה אפילו מתחילים להתארגן למציאות הזאת שמקווים להיות אוטונומיה במדינה הערבית ואפילו כותבים תקנון לאוטונומיה. באיזה שפה כתבו את התקנון? גרמנית. גרמנית כמובן. ואותה מידה בחיפה, יש את חיפה העיר התחתית שכולה ערבית והיא מוצאת את עצמה בתוך המדינה היהודית. כלומר נוצרים פה מציאויות אבסורדיות לחלוטין, אבסורדיות במציאות של אז. ניכנס קודם כל בכלל, אני רוצה לתת איזו תמונת רקע כללית, מי נגד מי בתוך המציאות הזאת. ברגע שיש את ההחלטה של כ"ט בנובמבר, הערבים אוטומטית מתנגדים להצעה הזאת. מי שמוביל את ההתנגדות הפלסטינאית, ואני משתמש במקביל במושג פלסטינאים וערבי ארץ ישראל, אני לא עושה הבחנה בין שני הדברים האלו. מי שמוביל את ההתנגדות הפלסטינאית זה המופתי חאג' אמין אל חוסייני, שהוא בפנטזיות שלו כבר רואה את עצמו הראיס של המדינה הערבית שתקום פה, בכל זה. בכל האזור של ארץ ישראל המערבית תקום מדינה פלסטינאית, והוא רואה את עצמו כבר בתור הראיס של המדינה הפלסטינאית. אלא שהוא לא השחקן היחיד בזירה, למעשה בפועל ההשפעה שלו מרוכזת לאזור של ירושלים והסביבה. אזור של יפו, יש שם איזה מנהיג כנופיות בשם סלמה, והאזור של הצפון של הגליל הוא די מחוץ להשפעה של חאג' אמין אל חוסייני. באורפו של חאג' אמין אל חוסייני נושף עבדאללה מלך ירדן. לעבדאללה מלך ירדן גם יש את הפנטזיות שלו, עבדאללה מלך ירדן דוחף כל הזמן למלחמה, כי הוא מקווה דרך מלחמה שהוא כובש את כל ארץ ישראל לעצמו. מה שהוא באמת עשה בפועל מאוחר יותר לגבי האזור של יהודה ושומרון, שהפך את זה לגדה המערבית של ממלכת ירדן. התוכניות של עבדאללה מלך ירדן הן מדאיגות קודם כל את הסורים. הן מדאיגות את הסורים מכיוון שאנחנו בסך הכל 30 שנה אחרי תום השלטון הטורקי. בתקופה של השלטון הטורקי אין את המושגים של ירדן, סוריה, ארץ ישראל וכדומה, זה הכל אזור אחד שנקרא אשם, או בעברית סוריה הגדולה. זה הכל מכלול אחד שנקרא סוריה הגדולה. והסורים חוששים שעבדאללה מלך ירדן
בעצם מפנטז על סוריה הגדולה, הוא רוצה לכבוש לעצמו את כל האזור של סוריה הגדולה, כולל את סוריה, וצריך לזכור שבתקופה היא המדינה היחידה שהיה לה באמת צבא מאומן חזק, זה הייתה ממלכת ירדן. לכל האחרים היו צבאות, סוריה קיבלה לא מזמן את העצמאות שלה, גם מצרים לא מזמן, הצבאות שלהם עדיין לא היו מסוגלים להתמודד עם הצבא הירדני, והם מאוד מאוד חוששים מתוכניות ההתפשטות של מלך ירדן. ולכן הם מחפשים, הם בכלל, סוריה ומצרים מלכתחילה מעדיפות לא להיכנס בכלל למלחמה פה בארץ ישראל, לא להסתבך במלחמה בארץ ישראל, ולכן הם מכנסים את הליגה הערבית, והם מחפשים דרך מצד אחד לבלום את עבדאללה מלך ירדן וגם את המופתי, אף אחד לא ממש אוהב. זאת אומרת, בתוך המערכת הפוליטית הפנים הערבית אף אחד לא אוהב את אף אחד. וכן, לא השתנו דברים הרבה. תכף נגיע לצד הישראלי, גם שם המצב לא היה, מי יודע מה. ובכל אופן, הם מחליטים להקים, במקביל לצבא של המופתי, להקים עוד צבא פלסטיני, צבא הצלה של קרוג, צבא הצלה, יקרא שמו, והוא יהיה בתמיכה של הליגה הערבית, כלומר של מדינות ערב, כלומר בעיקר של סוריה ומצרים. תשימו לב שבאמת מאוחר יותר, כאשר מצרים, די בניגוד לרצונה, תפלוש לארץ ישראל, היא תפלוש בשני ראשים. ראש אחד יהיה מופנה לכיוון תל אביב, אבל ראש אחד יהיה מופנה לכיוון חברון וירושלים, שהמטרה העיקרית שלו היא לבלום את עבדאללה. לא כל כך, אין להם את מה לכבוש יהודים בחברון, כן? זה, הם הגיעו עד רמת החל, המטרה שלהם היא יותר לעצור את עבדאללה. בכל אופן, בתוך הסמטוחה, בתוך הבלאגן הזה, אז הם מחליטים להקים צבא שהוא בעצם צבא מתחרה לצבא של המופתי, והוא יענה מתמיכה של הליגה הערבית. ולצורך הנושא הזה הם מוצאים קצין בשם פוזי קאוקג'י, אם זה הבחור הנחמד הזה. פוזי קאוקג'י. והבחור הנחמד הזה הוא ראשית, הוא מוכר בתור קצין מקצועי, שהיה בצבאות לפני כן, והוא גם לאומן ערבי, הוא היה פעיל מאוד בתור ראש כנופיות, במאורעות תרצ"ח תרצ"ח, 36-39, אנחנו בסך הכל נמצאים 10 שנים אחרי המאורעות האלו, אצל כולם המאורעות האלו עדיין יושבים בתודעה, ומה שהכי הכי חשוב מבחינתם, קאוקג'י נתפס כבן אדם לא פוליטי, אין לו אמביציות פוליטיות, אחרי שהוא ינצח במלחמה ויגרש מפה את היהודים לים, הוא לא יאיים על אף משטר. לא בסוריה ולא בירדן ולא על אף אחד. במקרה הטוב הוא יצליח לחסל את חאג' אמין אל-חוסייני. אגב, פאוזי, קאוקג'י וחאג' אמין אל-חוסייני במלחמת העולם השנייה, שניהם היו בגרמניה, שניהם הצליחו לריב שם, שניהם הלשינו אחד על השני, הגרמנים אפילו עצרו את קאוקג'י לתקופה מסוימת בעקבות הלשנה של החאג', ומה שניהם שונאים אחד את השני. ככה שמבחינת הקונסטלציה הערבית הפנימית, קאוקג'י הוא הבן אדם המתאים במקום המתאים. מה קורה בצד שלנו, בצד הישראלי, עדיין אין מדינת ישראל? נתחיל ככה, כמו שאמרנו, כ"ט בנובמבר, עצרת האום מחליטה על יציאת הבריטים מן הארץ. מבחינת הבריטים באותו רגע, המטרה העיקרית והראשונית שלהם, לצאת בצורה מסודרת מפה. כמו הורים, הם מתנהגים כמו הורים שהילדים רבים ביניהם, ושני הילדים לא מוכנים לשמוע בקול ההורים. אתם לא שומעים בקול אבא ואמא, תריבו ביניכם, תשברו אחד לשני את העצמות. מבחינת הבריטים, שהיהודים והערבים יריבו ביניהם, הבריטים הולכים ומצמצמים כוחות, ברגע שהם הוציאו כוח ממקום מסוים, הוא לא מעניין אותם המקום הזה, שיריב היהודים. הם משתדלים להוציא כמה שיותר מסודר, כמובן במינימום עבדות, כן, כל זמן שיש להם שליטה במקום, הם משתדלים לשמור על שקט, ברגע שהם יצאו מהמקום, המקום מפסיק לעניין אותם. זאת אומרת, ככל שהבריטים הולכים ונוטשים את הארץ, ככה המאומות לתוך הוואקום הזה נשאבים שני הצדדים, והמאומות הולכות ומתגברות.
זה בתקופה שמכ"ט בנובמבר ועד העזיבה הרשמית של הבריטים ב-15 במאי, ה' באייר תש"ח. לגבי הצד היהודי-ישראלי, אנחנו מדברים כאן, הכוחות שפועלים כללית, זה ההגנה, האצ"ל והלח"י. האצ"ל והלח"י לא רלוונטי באזור הזה, לא רלוונטי באזור הזה, לכן יש פה את ההגנה בלבד. אלא שגם ההגנה עצמה מפוצלת לשני כוחות עיקריים. יש לנו את החיש, וכל הדברים האלו באים לידי ביטוי פה בקרבות משמר העמק, ולכן טוב לדעת אותם. יש לנו כאן את החיש, חילות השדה, שזה העיקר הכוח, עיקר היחידות של ההגנה, שזה גלגול של הפוש, פלוגות השדה, שאומנו על ידי הבריטים במורות 36-39, בפיקוד בריטי, זה היו בעצם נותרים בצבא הבריטי. ועל הבסיס הזה הם היו נותרים בצבא הבריטי, אבל הופעלו על ידי הגנה, הם היו משוייכים, זה שיתוף פעולה בין ההגנה לבריטים. אגב, ההגנה כארגון ממלכתי בתפיסתו, אפילו ממלכתי מי שרוצה לקרוא לזה ככה, כל הדרך הוא דגל בשיתוף, הוא בנה את הכוח שלו על שיתוף פעולה עם הבריטים, כמעט עד הרגע האחרון. ולכן הפוש הוקמו על ידי הבריטים, אנשי הגנה שאומנו על ידי הבריטים, והפוש מתגלגל לחיש, והחיש מורכב בעיקר מאנשים שהם יוצאי הבריגדה, יוצאי הצבא הבריטי, יוצאי המשטרה הבריטית, זה הקצינים ואנשים בתמיכה הבריטית. יחידה שנייה שיש לה הגנה זה הפלמ"ח, פלוגות המחץ. גם פלוגות המחץ מוקמות על ידי הבריטים במלחמת העולם השנייה, בשעה שיש חשש שרומל מתקרב לארץ ישראל. הפלמ"ח הפעולה הראשונה שלו הייתה בלבנון, אנחנו מכירים את הסיפור, כ"ג לבדי הסירה, הפעולה נכשלה בצורה טוטלית, וזמן קצר לאחר מכן האיום של רומל על ארץ ישראל כבר לא קיים, ומאותו רגע מבחינת הבריטים את הפלמ"ח אפשר לפרק. ראשי הפלמ"ח לא כל כך ששים לפרק את הפלמ"ח עד שכבר הקימו אותו, והם מוצאים פתרון שהפלמ"ח ימשיך להתקיים בלי חסות בריטית, אבל מי יממן אותו? במקורו הבריטים ימנו את הפלמ"ח. מי יממן אותו? אז הם אומרים, נקרא לזה הכשרה מגויסת. כלומר, הפלמ"חניקים יעבדו בקיבוצים, ובנוסף הם יתרמו יומיים, שלושה בשבוע לצורך אימונים צבאיים. אימונים צבאיים זה במקלות, כן? נשק לא היה. ובצורה כזאת הם חיים על הקיבוצים בהסכמה ולא בהסכמה של הקיבוצים. זאת אומרת, הקיבוצים קולטים אותם, ביום הם עובדים בקיבוצים, בלילה הם גונבים תרנגולות. היחס של הקיבוצים לפלמ"חניקים הוא אמביוולנטי, כי מצד אחד, כמו שאמרנו, הם כוח עזר בקיבוצים, מצד שני הם לא תורמים בתקופה תפוקה מלאה, והם גם ילדים צעירים, בלגנים, גנבות וכדומה. נוסף לבד, מלחמת העולם השנייה, ובכלל היישוב נחלק לגבי השתתפות שלו במלחמת העולם השנייה. כאשר החלוקה היא מה המקום הראוי להתגייס אליו, מי שרוצה להתגייס, יש כאלה שאומרים, המקום הראוי זה הבריגדות, הבריגדיות, במסגרת הצבא הבריטי, או זה, ששם המלחמה האמיתית באירופה, ויש כאלו שיאמרו, המקום זה בפלמ"ח, שזה צריך להיות הגרעין של הצבא העברי, של המדינה העברית בדרך. בפועל מה שקורה, שכמו כל דבר באותה תקופה, זה תוך זמן קצר, זה נעשה, החלוקה נעשית לפי מפלגות. כאשר בפועל אנשי מפאי, המזרחי, הציונים הכלליים, מה שהיה אחר כך הליברליים, אחוז מסוים של חרדים מתגייסים לחיש, ואילו האחדות העבודה, הפלמ"ח מזוהה עם מפלגה ספציפית, אחדות העבודה. זאת אומרת, החלוקה היא בהחלט מפלגתית. בעוד שלחיש יש איזו אווירה של תחושה של בלתי מפלגתיים, כי הם מייצגים את רוב המפלגות בארץ, אזי לפלמ"ח יש תדמית של מאוד מאוד מפלגתיים משויכים למפלגה אחת ספציפית, אחדות העבודה, שבהמשך תהיה חלק ממפ"ם, למרות שהשומר הצעיר עצמו
הוא לאו דווקא, הם יושבים על הגדר. אוקיי, ועם הסיטואציה המורכבת הזאת, אנחנו מגיעים לנושא של קרבות משמר העמק. אנחנו נמצאים כבר עכשיו באפריל, סוף אדר ב', כ"ה אדר ב', את מלחמת העצמאות נהוג לצייר בצורה סכמטית, ושקל יהיה לזכור את זה במין זיגזגים כאלו. כלומר, יש לנו את נקודת השיא הראשונה, שזה החלטת האום בכ"ט בנובמבר. לאחר, והיא מוצאת את היישוב בלתי מאורגן לחלוטין מבחינה צבאית, יותר מזה. היישוב עדיין חי תחת המאורות שהיו 10 שנים לפני כן, מאורות ארצב תרצת, וכולם משוכנעים שהמהומות שמתחילות לפרוץ הם עדיין סיפור חוזר של המאורעות. כלומר, ירי בכבישים, התנכלויות לאנשים בודדים שהולכים וכדומה, לא חושבים על מושגים של מלחמה. ולכן כל המטרה היא בעצם להגן על הדרכים, על הכבישים. המלחמה היא מלחמה על הכבישים. עד שאנחנו מגיעים למרץ, זה, למרץ 48, בערך אדר תפשין ח', אדר א' תפשין ח', שזה מרץ השחור. השיטה של ההגנה כושלת בצורה טוטלית, 3 קטסטרופות, 3 עיירות גדולות שנפגעות, נבי דניאל, שיירת יחיעם ושיירה אחת לירושלים, והמצב של המדינה היהודית הוא בשפל, עד כדי כך שארצות הברית בעצם נסוגה מהתמיכה שלה בהקמת המדינה היהודית, היא פשוט אומרת, אין שום סיכוי שהיהודים יוכלו להקים מדינה. באותה תקופה, כאוגג'י חודר לזירה, כאשר היעד הראשון שלו זה לחבור לחיפה. מדוע לחבור לחיפה? לחבור. ככה, 17 במרץ לפני כן, היה פיגוע גדול על שיירת נשק שהובילה נשק מלבנון לחיפה, לעיר הערבית בחיפה. אנשי הגנה עושים מערב בקריית מוצקין, עד היום יש אנדרטה בקריית מוצקין, עושים מערב לשיירת הנשק, מצליחים להשמיד את כל השיירה, פיצוצים אדירים, נפגעים גם בקרב אנשי קריית מוצקין, פיצוצים אדירים, ובין ההרוגים גם המפקד הערבי של חיפה. המורל של חיפה, של האוכלוסייה הערבית בחיפה, על הפנים. חיפה למעשה בשלבי התמונתות מנטלית, וכאוגג'י מחליט שהיד הראשון שלו, הוא רוצה לחבור לחיפה, מבחינתו להציל את חיפה הערבית. לצורך כך הוא חודר בשני כוחות. הכוח הראשון זה הגדוד הדרוזי, שמגיע מצפון, מכיוון לבנון, מתמקם בשפרעם, ומאיים משם על רמת יוחנן, על קריית אתא, שזה הכביש הראשי שמוביל לחיפה באותה תקופה. הכוח שני, הכבד יותר, בא מג'נין ורוצה לחבור לחיפה, לעשות את הדרך מג'נין לחיפה. הדרך מג'נין לחיפה זה הדרך שאנחנו מכירים מצומת מגידו, יוקנעם חיפה, לא השתנדה עד עצם היום הזה, והמטרה שלו, כמו שאמרנו, לחדור לחיפה. אם היעד הראשון שאותו הוא צריך לנקות בדרך, זה קיבוץ משמר העמק. אם אנחנו מסתכלים פה על המפה, אז יש לנו כאן, זה כיוון ג'נין, זה כיוון חיפה, משמר העמק יושבת כאן על הכביש, אבל היא מוקפת כפרים ערביים. היא מוקפת באבו שושה, בכיוון הזה. יושב ממש על הגדר הצפונית של משמר העמק, איפה שהיום צומת משמר העמק. מי שבא מהכיוון הזה, צומת משמר העמק, אבו שושה. רוביה תחתה, רוביה פוקה, רוביה תחתונה, רוביה העליונה, שני כפרים צמודים לגדר של משמר העמק מצד דרום-דרום-מזרח,
היום אלו שכונות בתוך משמר העמק, אנחנו נראה אותם. כאן יושבת מנסי, כאן יושבת מנסי, וכאן באיזשהו מקום צומת גולני. זאת אומרת, משמר העמק, צומת מגידו, סליחה, צומת מגידו, כאן צומת מגידו. זאת אומרת, משמר העמק למעשה מוקפת פה בכפרים ערביים, כל מה שהוא צריך, לפחות בשביל להגיע אחרי הבושה שנמצא הזורע, אז בדרך לזורע ולצומת יוקנעם, הדבר הראשון שהוא צריך לעשות זה קודם כל לחסל פה את משמר העמק. פה עמק ישראל, ומעבר לעמק ישראל נמצאים הקיבוצים יהודים. והוא פועל לפי הספר, כי הוא קצין צבא עם ניסיון. החיילים שלו קיבלו 3 חודשים של אימון, זה צבא של מתנדבים, הם יודעים ללכת יפה בתסתסך, הם יודעים יפה להצדיע, יש להם מדים מסודרים, יש להם נשק אישי לכל אחד. על פניו, כצבא, הם נראים צבא מסודר לכל דבר, הבריטים מאוד מאוד מתרשמים מהם, גם אוכלוסייה ערבית מאוד מאוד מתרשמת מהם, לעומת היהודים, שממש הפלמ"ח שנראים שלום פרים. והוא מרכז את הצבא שלו והוא פועל לפי הספר. הספר אומר שבשביל לכבוש מקום כמו משמר העמק, אז קודם כל נותנים שעתיים של הפגסה מסיבית, ואחרי שעתיים של הפגסה מסיבית, חודרים עם החי"ר, עוד שעה של כיבוש מקום, תוך 3 שעות הסיפור צריך להיגמר. אנחנו מגיעים כ"ה באדר ב' תש"ח, רביעי באפריל. להגנה יש כבר איזה שהן ידיעות מוקדמות, כי מרכזן שישב באפולה, מי שזוכר איך נראו המרכזיות, טלפונים של אז, זה לא כמו היום אוטומטי, אלא זה מרכזן שדוחף פלאגים, ואפולה הייתה מרכזיה של חברה בין ג'נין לנצרת. עולה על שיחה של מישהו מג'נין, שמספר למישהו מנצרת, שמשמר העמק כבר נכבשה. אז זאת אומרת, ידיעה מוקדמת. עכשיו, גם אנשים שמשמר העמק, הרואים שיוצאים החוץ, הם מרגישים, הם רואים את החיילים שעומדים להקיף אותם, הם אפילו מתחילים לזהות תותחים שהגיעו לסביבה הזאת. ומשמר העמק נכנסת לכוננות לפי התרגולות של תרצ"ב 36-39. ב-4 בדיוק מתחילה הפגזה. חבר'ה, זה לא היה לפי כללי המשחק. הפגזה ותותחים זה משהו שלא הכירו פה בארץ. התחושה הזאת שאתה יושב בעמדה שלך או בשוחה, חסר אונים ופגזים נופלים עליך, זה לא שמישהו יורה ואתה יכול לראות חזרה. אתה חסר אונים לחלוטין. מי שעבר הפגזה כזאת בזמן המלחמה, אני עברתי, אז מרגיש את מכיר את התחושה המשתקת שאתה נמצא תחת הפגזה. אתה פשוט משותק מפחד, חסר אונים טוטלית. ובמשך שעתיים הפגזה מסיבית, בהפגזה הזאת כבר יש 3 הרוגים, למרבה הזוועה רוב הפגזים נופלים באזור של בית הילדים, אמא מזנקת על התינוקת שלה להגן עליה, נהרגת התינוקת בת כמה חודשים והאמא הצעירה בת 20 ומשהו, ועוד יהודי מבוגר בן 83, אבא של אחד הזה, כל אלו שלא הספיקו לרוץ מספיק מהר לשוחות. מתחילה הפגזה, אחרי שעתיים נגמרת הפגזה, מחכים עכשיו להתקפה, ההתקפה לא מגיעה. למה לא מגיעה התקפה? מסתבר שהצבא של קאוגג'י הוא לא כזה צבא כמו שקאוגג'י חשב. המ"פ שהיה צריך להוביל את החדירה לתוך משמר העמק, העדיף לרוץ למפקדה ולספר שהחיילים שלו כבר בתוך משמר העמק. מערכות הקשר לא היו יעילות, החיילים לא בדיוק ידעו מה לעשות, הם חיכו ליד הגדרות ולא העיזו להיכנס פנימה. חתכו את הגדר, לא העיזו להיכנס פנימה. קאוגג'י איבד את המומנטום הראשון ולמעשה הוא איבד את כל היתרונות שלו בזה שהוא לא הצליח להכניס את החיילים שלו פנימה. באותו לילה המח"ט האזורי של ההגנה
משה מן, מבין שהוא צריך להחדיר כמה שיותר מהר, כמה שמהר כוחות לתוך, להגנה על המקום, וכבר באותו לילה יוצאת פלוגה של לכיש, בפיקודו של ממן צעיר בשם מאיר עמית, מגיע מתוך הקיבוצים, כמאה איש, נותנים תגבורת ראשונית לתוך הקיבוץ. עוברים עוד כמה ימים שבהם ההגנה מנסה לגייס כמה שיותר כוחות בשביל להגן על המקום, ואנחנו מגיעים לזה. אני קצת מקצר בגלל הזמנים, ובכל מקרה, יומיים אחרי זה יש הפסקת אש של 24 שעות, באותה הפסקת אש קורא משה מן, המח"ט מטעם לכיש, הוא מחפש, רוצה להכניס למקום, ליישוב, גם את הגדוד הראשון של הפלמ"ח. הוא מחפש את המג"ד של הפלמ"ח, דן לנר, גם שם מוכר. את דן לנר אי אפשר למצוא. דן לנר נמצא בחופשה, בבית, בקיבוץ שלו, בלהבות הבשן או באיזשהו מקום בגליל העליון. פלאפונים אין, טלפונים אין, קשר אין איתו. את דן לנר לא מצליחים למצוא. קוראים לסמג"ד של הגדוד הראשון, בחור בשם חיים אבינועם. אומרים לו, המפקדה יושבת בשריד, חיים אבינועם מגיע לשריד. אומרים לו, יש לך 24 שעות לגייס את הגדוד הראשון של הפלמ"ח ולהכניס אותו למשמר העמק. חיים אבינועם אומר, אני לא מכניס אותם למשמר העמק. בתוך משמר העמק אנחנו נהיה רק מטרת ברווזים, ברווזים במטווח. אין אפילו מקום במשמר העמק מספיק שוחות להגן על כולם. אנחנו לא נתרום, אנחנו נהיה המון אנשים בתוך מטווח. אנחנו לא נתרום שום דבר במשמר העמק. שואל אותו משה מן, מה אתה רוצה לעשות? אז הוא אומר לו, אנחנו נלך לג'וארה, ומג'וארה אנחנו נתפוס את כל הגבעות מסביב במקום שקאוג'י יושב מעלינו, אנחנו נשב מעל קאוג'י. אנחנו נלך קודם כל למקום שנקרא בטרס, גבעה שולטת, ולשם נרד על קאוג'י. משה מן אומר לו, זה הימור גדול מדי, אני לא מקבל את זה. אומר לו, אבינועם, אני לא מקבל את ההצעה שלך, אני עומד על שלי. אומר לו משה מן, זאת פקודה. אומר לו, אבינועם, אני לא כפוף אליך. שאלה טוב, מה פירוש שאתה לא כפוף אליי? אומר, אני שייך לפלמ"ח, אנחנו לא שייכים לכיש. על החוכמות האלו, שבעה חודשים אחר כך בן גוריון יפרק את הפלמ"ח. בן גוריון לא אוהב את הגישה הזאת, כן? אז, והוא אומר, עכשיו מה יעשו לי? הוא יספר מאוחר יותר, יכו אותי, ירביצו לי, יאסרו אותי, יירו בי. זה סירוב פקודה. אומר לו משה מן, אתה תקיים את הפקודה. הוא אומר, אני רוצה להשתמש בקשר ולדבר עם מפקדת הפלמ"ח. אומר לו, לא, אתה לא תקבל קשר פה למי זה. אומר לו, אוקיי, אני הולך הביתה לגייס את הגדוד. הוא הולך הביתה, הוא גר פה בקו של בית שערים, אני אתן לך את קיבוץ, או אחד הקיבוצים בסביבה, הוא הולך, משם הוא יוצר קשר עם יגאל אלון, מפקד הפלמ"ח. הוא אומר לו, ככה וככה הסיפור. אומר לו, יגאל אלון, אני אדבר עם בן גוריון, אני אחזור אליך. הוא חוזר אליו יגאל אלון, אומר לו, אנחנו שולחים את הזקן יצחק שדה, שהוא יהיה מפקד הגזרה, והוא יחליט. אתה בינתיים תגייס את הגדוד. אני רק אציין בקצרה, יצחק שדה יגיע, הוא מקבל את הגישה של אבינועם, אומר לו, תלך על בית רס. אנחנו כרגע מסיימים פה את ההקדמה, אנחנו יורדים למטה, עולים על הרכבים, מזנקים לכיוון בית רס. מסתרים על בית רס. על כמה, מה סדר גודל של הכוחות הערבים שלנו? קאוג'י בערך 1,000 לוחמים. טוב. מה שאני...